בחורות קונות המון נעלי אור, שמלה ותיק נפלא, כרטיס אשראי פלא גדול, משלמים ביוקר בלי מזומן, קנית ארץ כל כולה, הבנק יתריע על מכסה, בסוף יבוא הוצאה לפועל, להקל לי את הכל, רכשת כל בת שלא קיים, את עזריאלי את רוקנת, צריך את הארנק לסגור, המינוס גדול, קנית בסכום של און, והמשק בתאום, וואו, את לא יכולה יותר לקנות, תגידי לי כמה עוד, אין שקלים כבר רק לירות, וואו, קנית בסכום של און.